היוש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. ממשיכים עם ספיישל חנוכה. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים דונלח. שילוב מושלם של דונלח ורוגלח, ויש לי הרגשה שזה הולך להיות מושלם. הסרטון נעשה בשיתוף פעולה עם מיימונס, ואני הולכת להשתמש בממרח השוקולד למילוי מאפים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים את הדבר המושחת הזה, פשוט תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר אפשר עם הידיים לשים 600 גרם קמח או 4.25 כוסות, כף וחצי שמרים יבשים, חצי כוס סוכר ונתחיל להרבל. נוסיף שתי ביצים בגודל לארג', 3/4 כוס מים ושליש כוס שמן. נמשיך להרבל ונוסיף כפית תמצית וניל, שתי כפיות של ברנדי או כל אלכוהול אחר, זה חשוב, וכפית מלח. נערבל 8 דקות עד לקבלת בצק אחיד ומעט דביק, כזה. נשמן קערה, נניח בפנים את הבצק, נשמן גם את הבצק שלא יתייבש, וניתן לבצק לתפוח כשעה וחצי עד הכפלת הנפח. שימו לב איך הוא נראה, וואו. נוריד את האוויר, ונחלק את הבצק לחצי שיהיה לנו קל לרדד. מרדדים כל חלק למלבן יחסי דק, תראו את הסרטון, ונמרח בממרח שוקולד. אני משתמשת בממרח של מיימון שהוא לא נוזל באפייה וגם לא בטיגון, והוא ממש ממש נוח וטעים. אני מורחת אותו שכבה דקה, שימו לב לא למרוח יותר מדי שוקולד. נקפל את הבצק לחצי ונרדד שוב עוד טיפה, לא נורא אם הוא נהיה שקפקף. ניישר את הבצק ונחתוך את השאריות מסביב, ונחתוך למשולשים בעזרת גלגלת או סכין, מה שנוח לכם. ניקח כל חלק, נמתח אותו מעט, ונתחיל לגלגל לרוגלח בצורה כזאת. אני מזכירה לכם שהמתכון הכתוב והמלא נמצא בתיבת המידע. נניח את הרוגלחים שלנו על ריבועי נייר אפייה, וניתן להם לתפוח עוד שעה לפחות. לאחר שהם תפחו, נתגן אותם בשמן חם. שימו לב שהשמן לא חם מדי, השמן שלי 170 מעלות, אבל אתם יכולים לבדוק בעזרת רוגלח אחד שהוא לא נשרף. נתגן 2-3 דקות מכל צד, שימו לב שהם נהיים שחומים ויפים, ונוציא את הרוגלח על נייר סופג, וטדאם! קבלו את הדונלח המושלמים האלה! ואני גם אראה לכם איך זה נראה מבפנים. קרנצ'י מבחוץ, רך מבפנים, פשוט מושלם. וקבלו את השלמות הזאת. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה מתכון שלי מבין כל מתכוני חנוכה הכי אהבתם. ואני מזכירה לכם שמחכה לכם פלייליסט שלם של מתכוני חנוכה כאן בערוץ שלי. ונעבור למבחן הטעימה. קבלו כמה שוקולד, טעים.